מי זה מנהיג? מאין לי בשר לתת לכל העם הזה, כי יבכו עליי לאמור, תנה לנו בשר ונאכלה. לכאורה קשה להבין מה הייתה הטענה של משה רבנו, מאין לי בשר? האם הוא נותן לעם ישראל בשר? האם הוא נושא אותם? והלא, הכל מיד השם. עניין מנהיג אצל כלל ישראל זה עניין אחר לגמרי מאשר לפי הבנת המון העם. מנהיג אינו כמו שר צבא באומות העולם. שהוא מוליך אותם בצבא, הוא המנהיג. מנהיג אצל אומות העולם זה מי שמקל בידו ומנהיג אותו משרביתו. מנהיג היום בישראל זה מי שגוזר גזרות. אבל מנהיג אצל עם ישראל, אצל כלל ישראל, זה מושג אחר לגמרי. זה על דרך של אב הנושא את בניו. הוא מאכיל אותם, והוא מחיה אותם, והכל בזכויותיו. כידוע, מה שאוכלים הילדים זה הזכויות של האבא והאימא. כי אם יש לו זכויות, ירבה עושרו ואפשרויותיו. אם לא, יהיה להם פחות. האב נושא את הבנים הן בגשמיות והן ברוחניות, ועל ידי חשבונותיו בשמיים הוא מקבל באדם זכות וחיים. ואלמלא האב לא היו מקבלים כלל. בעוון ביטול תורה בנים קטנים מתים, ככה גמרא בשבת למד בית. הרי שבעבור עוונותיו של האב נענשים הבנים, והוא משום שבאמת האב הוא הנושא אותם. ומובן מחכמים זכרונם וברכה להפך. בזכות לימודו של האב נוחלים הבנים חיים וזכויות. דמידה טובה מרובה. משום שכן, הוא באמת מהלך הדברים. שהאב הוא נושא את הבנים, יש להם זכות וחיים ברוחניות ובגשמיות מצד זכויותיו של האב. בקיצור, האבא הוא הצינור שפע של בניו. הן ברוחניות והן בגשמיות. מנהיג ישראל, עם ישראל צריכים להיות אצלו כמו בנים, והוא האב שלהם, הרוחני והגשמי, ודואג לכל צורכיהם מאלף עדם. לא כמו המנהיגים של היום, שהם רק לוקחים את התפקידים לעצמם, כגון דור רעי, שעכשיו מפטר בירושלים ושם את הבן שלו שם. כמו כן, גם המנהיג הוא באמת נושא את עדתו. מזכויותיו הוא משפיע עליהם הן בגשמיות והן ברוחניות. אז כשמחפשים מנהיג, לעם ישראל צריכים לחפש אחד שיש לו הרבה זכויות, שהוא יוציאם והוא יביאם, כמו שאומר רש"י, בזכויותיו. לא כתוב בכישרונותיו, בתקטיקותיו, בקומבניותיו, בזכויותיו. הוא לא צריך להיות גנב מדופלם שישב בכלב של להיות מנהיג של מפלגה. אז מנהיג הוא באמת נושא את עדתו,
מזכויותיו ומשפיע עליהם הן בגשמיות והן ברוחניות. משה רבנו טען, מאין לי בשר? משום שמשה רבנו ידע את סודו של המנהיג. הוא ידע שמנהיג צריך לתת בשר. צריך לתת לעובדים שוורמות. צריך לתת לאכול, לשתות, מה זה? צריך מכנסיים, בגדים, מה שצריך. דרך אגב, יש אישה שצלצלה ואמרה שהיא רוצה לתרום לכל העובדים שעובדים פה בהתנדבות, אוכל כל יום. שתבח המורה. שם בני ברק. מדהים, חביבי, מדהים. יש פה רוח התנדבותית, חבל על הזמן. דברים שלא חושבים אפילו. בקיצור, משה רבנו ידע שבאמת המנהיג צריך לתת בשר לעדתו. המנהיג צריך לשאת אותם. ועל דרך זה כל הפרשה. יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר, איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם. כתב רשי במדבר כבזן, ואשר יוציאם בזכויותיו, ואשר יביאם בזכויותיו. וזהו עניין של מנהיג, שצריך הוא לשאת את עדתו בזכויותיו ממש, כאשר יישא האומן את היונק. ואת הכל עליו לשאת לבדו. גם את החטאים שלהם צריך הוא לשאת על כתפיו. ואם אין בכוחו, לא יוכל להיות מנהיג בישראל. אז ודאי שהמנהיג גם צריך לתקן את עם ישראל. אחרת הוא לוקח על עצמו את העוונות שלהם. באשימם בראשיהם, באשמם בראשיהם, האשמה של כל העדה בראשיהם של הראשים. זה שאמר משה רבנו, לא אוכל לבדי שאת אתכם. אדוני אלוהיכם הרבה אתכם. באמרו חכמים זכרונם לברכה, מובא ברש"י שם, הרבה אתכם, הגדיל והרים אתכם על דייניכם. נטל את העונש מכם ונתן אותו על הדיינים. דין החינמי, זה מהותו של מנהיג, שהוא צריך לשאת הכל על כתפיו. פעם אמרנו שהחפץ חיים אמר, על פי מעשה שהיה ברוסיה, שאחד שלחו אותו לסיביר 15 שנה, אז הוא ביקש לראות בקשה אחרונה את הרב שלו, ואז הוא אמר לו, בגללך אני הולך לסיביר. מה זה נוגע אליי? אני עשיתי את העבירה או אתה? אמר לו, אתה לא הוכחת אותי. אם היית מוכיח אותי על מעשיי, לא הייתי מגיע לזה ולא הייתי שולחים אותי לסיביר. אומר החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, ככה ידונו את כל הרבנים. שכולם שם יגידו, אתם הייתם צריכים להוכיח אותנו, לא הוכחתם אותנו, עשינו בגלל שהבנו שזה בסדר, אתם ראיתם, שמעתם, שתקתם, בגללכם אנחנו פה. ידונו אותם על זה. אין קונצים, יש אנשים מקבלים משרה, רב עיר, רב שכונה, רב זה, הוא חושב זה בשביל מזכורת, הוא לא מבין שהוא עכשיו לוקח על עצמו את כל העוונות של כולם. כמו שכתוב, מי שיכול להוכיח בתוך ביתו נתפס על ביתו, מי שיכול להוכיח בתוך עירו נתפס על כל עירו, מי שיכול להוכיח בכל העולם כולו נתפס כל העולם כולו. מי שיכול להוכיח. פה אתה מחויב להוכיח, קיבלת משרה בשביל זה. אפילו אם זה עוונת קומבינה רק בשביל מזכורת. זה הציור, זה רב העיר, זה רב השכונה. ובחטא העגל כתוב, ועתה, אם תישא חטאתם, חטאתם, ואם אין, מחן אינה מספרך אשר כתבת. שמעתם? מוסר את נפשו משה רבנו, אם אתה לא נושא את חטאתם, אז מחן אינה מספרך אשר כתבת. מה זה מספרך? מכל התורה כולה, שלא יאמרו עליי
שלא הייתי כדאי לבקש עליהם רחמים, תמחק אותי מספר התורה. מה יגידו? שלא הייתי כדאי לבקש עליהם רחמים? פירוש שמנהיג צריך שיוכל לשאת כל סבל עדתו וכל חטאותם, ואם אין, אם אין הכוונה שאיני כדאי לבקש עליהם רחמים, אתה לא נותן לי לבקש עליהם רחמים ולמחול להם, זאת אומרת שאין ביכולתי המנהיג לשאת את העדה, אם כן מחני נא מספרך אשר כתבת, אני לא יכול להיות מנהיג, אני לא כדאי. וזה שאמר משה רבנו עליו שלום, הורגני נא הרוג, ואל אראה ברעתי, כמו אב שהוא נכון בכל עת ובכל רגע להקריב את עצמו בעד בניו, כמו כן צריך באמת להיות המנהיג, הורגני נא הרוג, ואל אראה ברעתם. וזה מה שאומר, לא אוכל אנוכי לבדי לשאת, לכיוון שזהו גדרו של מנהיג, שהוא נושא את עדתו, אם כן, כשאין לי בשר, אז לא אוכל לבדי, אי אפשר לי להיות מנהיג. ואמרו במדרש, כך אמר לו הקדוש ברוך הוא משה, אני נתתי בך רוח ודעת לפרנס את בניי, ולא הייתי מבקש אחר, כדי שתתייחד אתה באותה גדולה. אני לא חילקתי את התפקיד הזה לכמה, בכוונה, רציתי שזה יהיה מיוחד לך. אני נתתי בך רוח ודעת לפרנס את בניי, ולא הייתי מבקש אחר כדי שתתייחד אתה באותה גדולה, ואתה מבקש אחר? תדע שמשלי אינן נותנים כלום, כי אצלך נמצא הכל כבר, אלא ואצלתי ממך, ממך ניקח ואוריד להם. ונענש משה רבנו, שזו הייתה טענה עליו, שאלו אנוכי נתתי לך כוח, וביכולתך להיות מנהיג אותם ונוסעם, ואתה אומר לי מה אין לי בשר? מהמאמר הזה יוצא לימוד גדול להבין מהו מנהיג ופרנס על הציבור, שאינו מצווה ומפקד בלבד וגוזר גזרות, אלא הוא צריך ומחויב לשאת את עדתו בכוחותיו, הן ברוחניות והן בגשמיות, וכמו מי שיחסרו לו רחמי אב, מובן לכל שהוא בגדר סריס, שלא יוכל להיות אב. סריס ידוע שהוא אכזר. כמו כן, מי שיחסרו לו גדרי המנהיג, אי אפשר לו לעשות מנהיג בישראל. אם אין לו את הגדרים של יוציאם ויביאם בזכויותיו, הן ברוחניות והן בגשמיות, לא ראוי לעשות מנהיג בישראל. והולך למנות פרנס על הציבור, ראשית עבודתו לראות אם מוכשר הוא להיות מנהיג. וכשהנה הוא כבר מנהיג, עליו להשגיע היטב על עצמו שיהיה מנהיג הנושא את עדתו, לא עדתו נושאת אותו. שכל העדה זה בשבילו. לכן אנחנו אמרנו בסיסמה שלנו, להחזיר השלטון לעם, ולא הפוך. כמו יוסף הצדיק, שהוא פרנס את כל העולם ולא נהנה מזה. כמו חנינה בן דוסה, שכל העולם אוכל מהשביל שלו, והוא די לו בכם חרובים. זהו גדר מנהיג בכלל ישראל. לשאת את הכלל, כאשר יישא האומן את היונק, הן בגשמיות והן ברוחניות. אז זה גדרו של מנהיג שנושא את עם ישראל באופן הזה, עד כדי מסירות נפש. ובשעה שהוא מרגיש שאין בכוחותיו, הוא גם יודע לפרוש בזמן ולומר סליחה, עד כאן איני ראוי מכאן מלהבא, וצריך למנות מישהו ראוי יותר ממני. זה כוחו של מנהיג. רבי חנניה בן עקשיא אומר,